שלום חברים, תתכוננו לתוכנית מטורפת ומצחיקה. אני איתי ואיתי פה באולפן, עוד בחור נחמד. אהלן אהלן, אני אותם ואיתנו באולפן הטכנאי הגדול שלנו לירן יוחנן והמפיקה התותחית שלנו שני חג'בי, והיום באנו לדבר איתכם על הטיול הגדול. מה זאת אומרת יותם? אז תקשיב איתי ותקשיבו כל המאזינים, אנחנו מזהירים אתכם, כי יש מצב שמי ששומע אותנו עכשיו ימצא את עצמו שבוע הבא מתפנן לו על החיים באיזו חושה בהודו. אז למי שבכל זאת נשאר איתנו, תפקחו טוב טוב את האוזניים ותכינו דף ועט, כי אנחנו מתחילים. אז יאללה, דבר ראשון, מה עושים לפני שיוצאים לטיול הגדול? איתי, תגיד לי. קל אחי שקונים ציוד, אתה יודע, תיק וכאלה. ברור אחי, אבל מה, איך בוחרים את הציוד הזה? זה השאלה. לגבי תיק נגיד, הגעתם למצב שאתם אורזים ואורזים ואורזים, ובסוף צריך שופל כדי להרים את התיק שלכם, לא טוב. תבחרו רק את הדברים ההכרחיים. בנות, אביזרי טיפוח לדוגמה, תשאירו בבית. גם ככה אסתטיקה זה לא הצד החזק שלכם בטיול. ובנים, אתם בכללי אסתטיקה זה לא הצד החזק שלכם, אז תעשו טובה, לפחות תביאו דורדורנט ומשחת שיניים, זה יעזור. לגמרי. אוקיי, יותם, בואו נעבור לטיפ הבא שלנו ותקשיבו, זה נושא קריטי. אז תקשיבו טוב, כשאתם בוחרים שותף לטיול, תשימו לב שאתם בוחרים בן אדם עם אותם כוונות כמו שלכם. תשימו לב שהוא לא נוחר בלילה, תשנו איתו איזה לילה לפני, וכשאתם קמים בבוקר, תשימו לב שהוא לא חיבק אתכם כל הלילה. אז אני אותם, בוא אני אגיד לך משהו. אני עשיתי טעות בבחירת השותפה. מה עשית איתי? אני אגיד לך, לא היינו מתאימים בשום צורה, רבנו כל הטיול, היא הייתה מטונפת, מבולגנת, עצבנית. אז מה, אז למה לא עזבת אותה? מה? וואלה, לא היה לי נעים, זאת חברה שלי אופרי כבר 3 שנים. וואלה, באמת בעיה. כן. נקודה נוספת וחשובה מאוד, היא שאם אתם באים לטיול במטרה למצוא חתן או קלה, רצוי שתבואו עם שותף מכוער. מכוער? מה הקשר מכוער? כן, אתם רוצים שיסתכלו רק עליכם. אז אתה בעצם אומר שאתה השותף המושלם למשימה. אך, שרית חדד, זו קלאסיקה אחי, זו קלאסיקה. נכון, נכון. אז איתי, אתה יודע, טיול זה כיף והכל, אבל מה, יש כמה דברים שמה זה מעצבנים אותי בטיול. מה מעצבן אותך, יותם? אז בוא אני אגיד לך מה מעצבן. זה שמבטיחים לך בבית חבד, ארוחת שבת ישראלית וטעימה, איזה משהו טוב כזה, חמין עם קישקה כזה בפנים, ואז בסוף אתה מגלה שאיזה מקסיקני תכין עליך בוריטו, זה מעצבן. זה מעצבן. בוא אני אגיד לך מה עוד מעצבן. זה שמבטיחים לך בהוסטל ארוחת בוקר, ואתה מגיע אליה ומגלה שאתה זה שצריך להכין אותה. זה מעצבן. טוב שלא ביקשת ממני גם לעשות ספונג'ה בחדר. שהמקסיקני תעשה את זה. בדיוק. אבל זה מעצבן אותך. בוא אחי, אני אגיד לך מה מעצבן. אתה קם בבוקר, מסתכל מהחלון, רואה שמיים כחולים, שמש מחייכת אליך, תכננת מסלול ויש לך הרגשה טובה שהיום זה היום. ואז אתה בא לצאת ובום! גשם, בייס לך את החיים, זה מעצבן, אחי. מבין אותך לגמרי. עוד משהו מעצבן, זה שבבוקינג, ההוסטל נראה מינימום כמו חדר השינה של טראמפ. נכון. ואז נכון. אתה מגיע אליו ומגלה שזה נראה כמו חדר השינה של ראש עיריית פתח תקווה. זה מעצבן. זה מעצבן? בוא אני אגיד לך מה מעצבן. זה שאתה בא לחדר עם כל החבר'ה, כולם בראש טוב, ריח של מסיבה באוויר, בלגנים, אתם פותחים את הדלת ופתאום... חשכו עיניכם, תרתי משמע, גיליתם את הסחי המעצבן הזה שנרדם כבר ב-10, זה מעצבן. וואלה, זה מעצבן. בוא אני אגיד לך מה עוד מעצבן, יותם. זה שאתה בא, אתה מזמין לך כריך עוף במסעדה, נכון. תמים לכאורה. נכון. ואז אתה מגלה, הוא מגיע אליך ואתה מגלה שהוא מכיל בתוכו את סדום והמורה. זה מעצבן. זה מעצבן? איתי, בוא אני אגיד לך מה מעצבן, כי בזה אין ספק, זה הדבר הכי מעצבן. הכי מעצבן. אתה בא לעשות אומגה, ורגע לפני הקפיצה אתה מגלה שהחיים שלך תלויים בידיים של ילד בן 12 שקשר אותך. זה מעצבן, זה מעצבן, ונמאס לי כבר, אוקיי? טוב, טוב. די. יאללה, שימו לנו את השיר הבא, אנחנו לא יכולים יותר. עצבים כבר. סיימתם את הטיול, חזרתם בשלום הביתה, אתם לא פלופים ולא שיניתם את השם שלכם לזוהר בחושך. עד כאן, עד כאן הכל טוב. עכשיו תקשיבו לכמה דברים שחשוב לעשות כשחוזרים הביתה. יאללה, אז קודם כל בטיול אכלתם סטייק בוקר, צהריים וערב, אל תשכחו שפה זה ישראל, ובשביל לאכול סטייק טוב תצטרכו למכור כליה.
אז אני אגיד לך עוד משהו, התרגלתם לדבר על אנשים זרים מאחורי הגב, אל תשכחו שפה זה ישראל. ישראל, אם תקללו את הבן אדם הלא נכון, מהר מאוד תמצאו את עצמכם בפנימית ג' לגמרי. עוד משהו זה שבטיול, בשביל לעשות מספר 2, שמתם כפפות, לא לקחתם כך. חומר ניקוי, ריפדתם בלפחות 20 שכבות. אל תשכחו שפה זה ישראל. וכמה טוב שיש את אימא. אני אגיד לך עוד משהו. בטיול אתם נכנסים לטיול המקלחות המשותפות. אוקיי, יש פטריות בכל מקום. גועל נפש, חגבים מתקלחים איתכם. אל תשכחו שפה זה ישראל. והפטריות היחידות שתראו זה בסלט של אבא, כן? עוד משהו אחרון. בטיול התחלתם עם תיירות על ימין ועל שמאל. נהניתם, ביליתם. אל תשכחו שפה זה ישראל. אם רק תנסו לנשק את הבחורה בדייט ראשון, אל תתפלו שתמצאו את אבא שלה באמצע הלילה עם נבוט. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל. טוב, חבר'ה, אז הרזנו תיק, בחרנו שותף נורמלי, התעצבנו ונרגלנו והבנו כמה טוב לחזור הביתה. אז חברים יקרים, אנחנו מקווים שהשכלתם ונהניתם, ואתם כבר יודעים לאן יהיה הטיול הבא שלכם. רק אל תשכחו שום דבר בארץ, ואל תשכחו את עצמכם בחול. אנחנו חייבים לסיים, אז תודה רבה למפיקה התותחית שלנו, שני חג'בי. ולטכנאי הדגול אירן יוחנן. אנחנו היינו איתי ויותם, נתראה בפעם הבאה. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח.